לא תאכיל בבשר לקדוח עליו רבים, כי האדם עץ השדה, האם האדם הוא עץ השדה לבוא מפניך במסור, האדם, אדם, מה אתה עושה עם עץ השדה שבו? וכי האדם הוא עץ השדה לבוא מפניך במסור, כדי שתכרוד את העץ, כדי להתגבר על האדם? האדם הוא עץ השדה, אתה בעץ הזה במקום. עץ ועץ ואדם זה אדם. וכי האדם הוא עץ השדה, וכך רשי אומר, אני לא אומר מסמין. רשי ככה מפרש. וכי האדם, היי האדם, האדם, היי הידיעה, מאמין, האדם. וכי האדקים בשקדות, וכי האדם הוא עץ השדה, לבוא מפניך במצור, וכי האדם הוא עץ השדה, הדעת שר אל האדם. וכי האדם הוא עץ השדה, האדם, וכי האדם הוא עץ השדה, וכי עץ השדה הוא האדם, כאילו כתוב. וכי האדם הוא עץ השדה, האם האדם הוא עץ השדה לבוא מפניך במצור? אתה רוצה להחריד את האדם, יש לך בעיה עם האויב שם. וכי האדם הוא עץ השדה, אז עץ השדה רק אדם לבוא מפניך במצור, שאם אתה רוצה לצור על האדם שבו, גם תכרות את העץ שבו. לא. נכון שאתה רוצה להרוג את האדם שבו האויב שלך, אחי תצור אל עיר, תצור אל עיר להילחם עליה. האדם הוא לא עץ השדה, עזוב את העץ שבו לבד, האדם לבד, העץ לבד, ואל תיגע בעץ שבו. היה אדם שבו אני רוצה להרוג אותו, שם עליו אקדח עכשיו להרוג אותו. מה זה האדם לשדה? כן, אני רוצה להרוג אותו. תפריד ותאמר את האדם שבו אני רוצה להרוג. מהאדם, עץ השדה, על גבי העץ שבו, אותו אני לא יכול לגרוע. נכון? זה מה שנאמר פה. יש פה עץ, והעץ הזה הוא כוח של אדם כזה גדול שורשי, נסתר ונסתר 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 אותו בשבט. ראש השנה לאילן, אתה רואה את האדם? ראש השנה תשרי זה בן אדם. נכון, אדם, אבל די זה. התקסיה, די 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 התקסיה. בכמות ואיכות התקסיה, לא התקסיה בכמות ואיכות, בלומדס, בלומדס די התקסיה. מי שמבין מה שאני אומר, אתה מבין? לומדס, בלומדס די התקסיה. לא מתכוון כיסוי בתוך כיסוי, זה לומדס באבונה, בשיא הלומדס. שרק אני מבין פיימא של תוספות יכול לשמוע איזה קפיץ, אני לא מבין, זה לא קשור. זה פי הלומדס. דע לך ודע לך ודע לך, אדם הוא עץ השדה. עץ נברא לפני אדם, נכון? האדם נברא ביום השישי, ויש מנותה נברא. העץ נברא כבר נאמר פעמיים כי טוב, תעשי ארץ, תעשי ארץ. יום שלישי זה עץ, יום שישי זה אדם. יום שלישי פעמיים כי טוב. ביום שישי, טוב מאוד זה אדם, לא נאמר פעמיים. אותו פעמיים כתוב של בריאת העץ ביום השלישי, הופך את הכתוב ביום שישי לטוב מאוד זה אדם. אותו כפל של תוצאי הארץ יוצר ביום השישי. אתה רואה איך אתה נוצר, טוב מאוד זה אדם, נוצר מימה, באותו יום שלישי שבו אותו העץ הזה שהוא נכפל בו כתוב. אתה עץ, כל אדם הוא עץ. מה זה עץ? אתה עץ חיים של השם, השם נתן לך נשמה, אתה רוח קודש. מה אתה? אתה עץ. מה העץ שלך? אתה עץ שלך, בורא עולם ויפח ויפיו, מה הפירוש שלך? רוח קודש. פשוט, כל אדם, תורותיו ורוח קודש. היי תגיד, אני תורותיי זה קצת לא בדיוק רוח קודש, אני ג'ולות, גוגויים, גוגויים, צ'קים, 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 לא יודע, רוח קודש, אני, אדוני, פספסת, אדם תורותיו רוח קודש. התורה שלך רוח קודש, ואם זה לא הגיע לתורות רוח קודש, הפספוס הוא שלך, ט"ו בשבט. מה זה ט"ו בשבט? הפירות של האדם זה רוח קודש. אם לא הגעת לכך, פספסת דרך הטייס, מה זה עץ? עץ אומר, אני, נטעו אותי, אני מוסיף פירות.
יכול להגיד כן ולא, לא וכן תגיד לעץ. כן תצפית, לא, לא תצפית. זה נורמלי. אני, ברור, אני שמתי מוציא דירות, הפרסק. אני עץ זית נטוע, שאני מוציא דירות, פשוט מאוד. הפירות שלי זה לא רק פירות, אני מוציא זית, והזית הזה עושה שמן. והשמן הזה עושה זכירת יציאת מצרים, כמעט ששמן יציאת מצרים. אני עץ, מה אני עץ? אני פרי, אני גפן. הגפן הזה מוציא ענבים. הענבים מוציאים מיץ ענבים, מיץ ענבים מוציא יין. מה היין אומר לי? 70 פנים לתורה. ואני עץ או לא בדיוק, אז מה אתה... אתה עץ, אבל אתה עץ שיש 70 פנים לתורה, לא? אתה עץ כזה של זית, שמן, כיבו, כל השמן והמיין של התורה זה על כל השודות, שודות, פירושים, פירושים אינסופיים של כל... אתה עץ, נכון אתה עץ, אבל עץ שלך, תראות שלך, בכי העץ צריך להתאמץ. תגיד לגפן, תתאמצי לעשי ענבים, אתה נורמלי. אני גפן, עושי ענבים. אני עץ זית, תתאמץ לעשי זפים, אתה נורמלי. זה נורמלי, אני עץ, אני גפן, אני מוציא ענבים, אני עץ את פינות ידידים. ככה אתה מתייחס, אם אתה כן עץ של התורה, אני אדם, מוציא תורה מעצמי. ואותה פשיטות שאותה גפן מוציאה את היין מעצמה, ואותה פשיטות שעץ הזית מוציא ענבים, מוציא זפים. אתה עובר עכשיו יד כפר קנה, קילומטר על קילומטר זפים. מלא זפים, מלא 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 זפים, מלא זפים, מלא זפים, מלא זפים, מלא זפים. תקיד לכל ישר כוח, שכוח, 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 תודה רבה לך. מה, מה שכוח? פשיטה, תגיד לשכוח, בטח, תגיד לכל ישבור לשכוח. קילומטר, קילומטר, מלא זפים, פשיטה, מה, נורמלי? מלא זפים, בדי שעשו זפים. תפקידך להבין ככה. אם אתה מבין שזה כל כך אוטומטי, שאם אתה ישראל מפיא זיפים של תורה, אתה הוא הגדול, הדור, גדול, הדור, גדול, הדור, ברגע זה הבא יש לך שאתה רוצה, אני יהודי, ואם אני אזכה, אני אעשה קידוש השם. אבל אני תמיד שפירות של יהודי זה קידוש השם, כמו שפירות של גפן זה דבר פרו פרי גפן. אתה נורמלי אם אתה מחליק ביניהם, פרו גפן, פרו פרי גפן, לא, אתה נורמלי. במובן מאלה, אם אתה מחלק ביניהם, אתה משוגע מטורף, גם בית מזרע לא יעזור לך. בית מזרע. כדורים, כלום לא יעזור לך. כל שכן וכל שכן קל בחומר, בינו של קל בחומר, אם אתה נעשה ביהדות ככה להגיד. אתה יהודי, אתה ממילא למסיר רוח קודש. ויהודי שלא מוציא את פירות רוח קודש כל יום ביום לעצמו, יהדותו לתויה באפר. לתויה, נקרא לזה לתויה, לתויה בענן, באפר, בערפל, נקרא, לא יודע איך לקרוא לזה, אני לא רוצה להגיד מילים, בחושך, חושך מצרים, בערפל. מי שלא מבין שכל יום הוא אמור להוציא רוח קודש מעצמו, פרייה ורבייה ברוחניות. חדשים לבקרים, רבה אמונתך. מה זה רבה? פרייה ורבייה. ואם אתה לא מבין שאתה פרה ורבה באמונה מדי יום, אני לא רוצה להגיד, אני לא רוצה ואני גם לא ראוי להגיד, א', אני לא ראוי להגיד, זה לא ראוי. א', אני גם לא רוצה להגיד, אני רוצה לקלקל ואני גם לא ראוי, כל שכן אני לא ראוי. בגדול, אם אתה לא חושב על זה כל יום, אני לא רוצה להגיד, אם לא תגיע לזה, לא אומר לא תגיע לזה, אני לא רוצה להגיד, לא תגיע לזה, לא תגיע, אני לא רוצה להחמיר. אם אתה לא חושב על זה במוחש, שאתה כן אמור להגיע לזה, רק באור מקיף ולא חושב במוחש שאני אכן רוצה להגיע לזה, היום מה שלא הגעתי אתמול. מה שאתמול אני אמרץ, היום אני רוצה להיות עם חכם. אתמול אני אמרץ, אתמול אני אמרץ. אני רוצה להיות באותן נקודת הארץ של אתמול. היום אתה נבחרן לגבי הארץ של אתמול. זה אמרתי בלשון המתה. בלשון המתה מאוד. בלשון יותר ברורה, באמרץ עוד אפשר לעזוב אותי עם הארץ. ואני אמרתי את זה בלשון שאני לא רוצה.
באותה נקודה שהייתי אתמול אפיקורס, אני רוצה לחזור בתשובה. זה כבר טיפונת יותר, או לא הייתי גם הארץ, רוצה להחכים, עוד איכשהו... אמר את להחכים. לא! אמר את זה אמונה, זה אומר אפיקורס. אם אתה אומר לי שאתה רוצה להחמיר, אז לא אותי ומכאן תן לי ביתה בפרסוף, תן לי ביתה, הלוואי והלוואי שתיתן לי עכשיו ביתה בסקפין שלך בפרסוף שלי. בסקפין, לא בסקפין, אני לא אתן לי ביתה. הלוואי, אני מצפה לביתה, מה שלך אותנו, שזה כן ככה. הלוואי שתברוך אותי, אבל מה שאני מרגיש שזה כן אפיקורס. אדוני, ואם אתה אומר ככה, אז תן לי ביתה בתוך הסקפים שלך. הלוואי שתראות לי את הפרסום שלי. כן מרגיש. לא שאתמול הייתי אתמול עם הארץ, אני עושה את הרבה, אלא עם הארץ של אתמול זה אומר הפיקורת של אתמול. מה אתה עושה את זה בכלל? אני שומעים את המשובה. ותן לי באותו הפיקורת של אתמול להאמין בכלל. יותר, יותר שורה, לא? עדיין לא יצא מידי חומרי. דרגת מהי? באותו עם הארץ, להיות אל מכחם. דרגת חגת, באותה אפיקורסות, להיות מאמין. דרגת חגת, דרגת חגת, אני לא רוצה להגיד את זה, כי אם אני אגיד את זה דרגת חגת, אני אגיד, אתה מחמיר ומשוגע, מה אתה מתעזר לי שטויות, אבל אני, מה לעשה, אני רואה לי בו כאמינה, כי עכשיו תגיד, אני אתרון מחלקה סגור ונזרה, ואני לוחש לך, ככה אני רואה לי, מחלקה תנאי, עוד פעם, מחלקה תנאי, להפוך מעם הארץ לבן חרב, מחלקה תחלת להבין, שזה לא הבדל בין עם הארץ לבן חרב, זה הבדל בין אפיקורס למאמין. אמר לך, גם הבדל, אבל לא. דע לך שזה הבדל בין אפיקורס למאמין. זה חגת. זה החבד אמר לך, אני רוצה להגיד את החבד. אני אגיד את החבד, אני אגיד את החבד. אפיקורס, אתה היטלר, אתה היטלר. אז לא הפיקורס הזה, אדוני, זה פורש בין היטלר, אבו עדי היטלר, אבו עדי אבו עדי היטלר, לבין בעלי גמילות חסדים שמצילים אנשים ממיטה יום ולילה ומסכמים את נפשם בסרט הרבה מלוכה. הפיקורס הוא בין היטלר לבין משה רבינו. זה חבר. עדיין אומר לך, אמר אס פניחכם. ואחר כך אומר לך, אפיקורס ומאמין. ואחר כך אומר לך, היטלר, או משה רבינו היטלר, ומה אני אגיד לחותנו, אני לא מנסה כלום, אני פשוט מסריט מה שאני רואה. ויש חלק עליי, על זה שייתן לי סתירה של איך אני ייתן לי אפשר לבנק. אני אתן דבר שטויות, מי שיושב לבנק, יש בנק, אני אתן דבר שטויות, זה לא נורמלי. מה אתה מחמיר עלינו, אתה לא נורמלי, אתה יודעת לי, אני הולך להגזל. אז לא שאני מישהו יגיד את זה. אז לא שאני מחמיר. מה יש לאחותינו? לא בתיאוריה אני מדבר, אלא בבקשה שאני מדבר. לא עשיתי לא, אני לא בתיאוריה. מה שאני מרגיש, אני חייב להגיד, מה אני יכול להגיד?